שלום כולם, שמי דוקטור ספיד ואנחנו פה בסרטון חדש, והיום אני הולך להראות לכם את הטריילר של סוניק רמבל. אני הולך להגיד מה אני חושב על הטריילר. אוקיי, זה נראה כמו משחקים של תינוקים. אוקיי, ובינתיים אוקיי, סוף סוף הנה מגיע האקשן. סוניק נראה מגניב. טיילס ואיילי נראים אותו דבר כמו במשחקים. אנשים הולכים להיות במשחק הזה, מגניב. איזה אקשן במשחק. סוניק עם הבנדנה. רגע, מה זה היה? המק של רובוטניק? וואלה, זה הולך להיות משחק מאוד כיף. וזה יוצא בחורף.